זה הקרוון שלנו? מערכת סטריאו. יש קירה עם גז, יש קיור. יש כאן גרילר וכאן יש תנור. כבר מזמן לא קופסה ראויה על שני גלגלים שרותחת בקיץ וקפואה בחורף. מזגן מיני מרכזי. מרפסת נפתחת, דוד מים חמים במקלחת. יש לנו מחמם אגבות. היום הפינוקים מדברים, וכשזה מגיע לקרוונים אין סוף לדמיון. אנשים רוצים דברים כמו גג שעולה למעלה, מרפסות נפתחות, מקלחות לא סטנדרטיות, ג'קוזי בפנים, מטבחים גדולים, קטנים. יותר ויותר ישראלים גילו את הנופש הזה, ואוסטרליה זה כאן. קרוון זה טיול שצריך, זה טיול פעיל. אוקיי, זה להפעיל את הילדים, זה להפעיל את הקרוון, זה לא לשבת בטן גב, למרות שההנאה של זה, ברגע שאתה כבר נכנסת לזה, ההנאה של זה היא אחרת לגמרי, שאתה חלק מהטיול. בעולם, תחום הקרוונים מפותח, יש מועדונים, מפגשים בינלאומיים, מקומות מסודרים, וקרוונים באיכויות וגדלים מדהימים. אתה יודע, בארצות הברית הנושא הזה יש את המרחבים, יש את ה... אתה חוצה מדינות עם זה, אתה יכול שנים לטייל בקרוון פה. זה, קודם כל זה מה שמגנים בארצות הברית ואירופה, שבאמת אפשר לנסוע, וזה מה שכולם מתבלבלים בארץ. גם בארצות הברית אירופה אתה נוסע מנקודה לנקודה ואתה עוצר. אתה נהנה טיולי כוכב באזור, אתה מכיר את האזור, זה לא רק לסמן וי, ראיתי ים, יופי, נסעתי. זה בארץ, אני חושב שיש לזה קסם אחר קצת, לנסוע למדבר ולבלות 3-4 ימים. וזה כל היופי בארץ, שהארץ שלנו קטנה. לא צריך לנסוע עכשיו לגמוע קילומטרים בשביל לצאת לטיול. שעה, שעה וחצי, ואתה כבר בנקודה אולטימטיבית. בינתיים באריאל לא מפסיקים לבנות. שחר עובד בימים אלה על כמה פרויקטים, ואליו מגיע מי שרוצה שיתפרו לו חליפה מדויקת למידותיו. הבחור, כמו שאתם רואים, המבנה גבוה, הבחור עצמו הוא גבוה. הטכנון הפנימי של הקרוון הזה זה עיצוב של הלקוח, כמו שאתם רואים. מיטה זוגית פה, יש פה ארונות, מטבח פה בצורת רש גדול. זה בן אדם שהגיע עם תוכניות כמו שאתה רואה, עם חליפה, כמו שאתה אומר, בדיוק לפי מה שהוא רוצה. מה שהיה החלום שלו, אני מגשים אותו פה. כמה עולה דבר כזה? כלי כזה מגיע היום עם מערכות סולריות, מזגן, מיכל מים מוגדל, הכל מגיע בסביבות ה-135,000 שקלים. את תחיית הקרוונים אפשר לזקוף לשינוי שקרה בשנת 2012. המחירים ירדו בעקבות זה שירד המכס לאפס. מאז שירד המס בארץ, זה נהיה הרבה יותר נפוץ, הרבה יותר, הרבה יותר זמין, מה שנקרא, הרבה יותר, גם הרבה חברות השכרה היום מביאות את הקרוון למקום שתבחר. טסט בשנה עולה 60 שקל בלבד, אין לזה מנוע, אין לזה שום דבר, בודקים לך רק את הברקסים ואת האורות, וביטוח זה 2.8% מערך הקרוון, כל מספר שתגיד עליו. מקלחת שירותים עם מים חמים, שירותים חימיים, ארונות, מלא ארונות אחסון, פינת ישיבה פה שמתקפלת. יש מיטה זוגית למעלה, שגם אני יכול להיכנס בפנים. אתה אוהב את זה? אתה אוהב את המכונית הזאת? מת על זה, מחכה, רק בשביל לנסוע כמה שאפשר. אתה רוצה, אתה תמיד יכול להפוך את זה למזנון, לא? יש לזה מראה של מזנון, כן. מה אתה מוכר? ארז ונועה מטיילים בכל הארץ, אוהבים את החופש שפריצי מעניק להם. זה לכבוד יום נישואים. זה מה שקניתם לעצמכם ליום הנישואים? לא עדיף מיקסר? זה יבוא גם. למה, מה יש בדבר הזה? מה יש בקופסה? מה שאין לך בבית, רעש, שכנים ומה לא. פה אין לך, יש לך שקט. לא בא לך, אתה מניע ונוסע עם הכל, כמו צב. וזה נולד כקרוון? זה נולד כקרוון. עלה לארץ עם תייר שהתאהב בארץ, נסע איתו את כל סיני, והגיע למחירה. יגל בארץ, ואני קניתי אותו. לא, את חולמת על החדשים האלה, הז'ונגלר, המגניבים? באמת שזה יותר נוח, אבל זה מיוחד. זה השלט, איתו אני עושה את הפעולות. הורדת המס הפכה את הקרוונים לאטרקטיביים, ואוכלוסיות חדשות גילו אותם. כמו שאתה יודע, בישראל כמו בישראל, קודם כל קונים קרוון, אחר כך מחפשים איפה לחנות.
כשהחוק פרוץ ואין הסדרה, בשטח נוצרה מציאות. קרוונים מאולתרים הפכו לקבועים, ובמקום נופש אנחנו מקבלים מגורים מאולתרים. עקב כך, יותר ויותר רשויות מונות מקרוונים להחנות בשטחן. מי שנפגע הם בעלי קרוונים טיילנים שמקבלים דוחות וחווים התנכלויות מצד הפקחים. רשויות היום הם נקטו בצעד מאוד חריף, שהם באו עם שלט אדום, אין חניה לקרוונים. אתה לא יכול להבין שמישהו בא, שם את הקרוון שלו, הופך את זה לבית, במקום שהוא סך הכל חוף הים, מקום ציבורי, מקום שהוא בילוי. אנחנו אנשים מטיילים, אנחנו לא באים להשתקע, אנחנו באים למטרה של יומיים שלושה לטיולים עד ארבע ימים גג. יכולים לעשות מה שעשו פעם באילת, פשוט עבר פקח, רשם את מספר האוטו עם הקרוון, אם באת לשלושה, ארבעה ימים, עד שבוע, שב, אין שום בעיה איתך. אתה יושב יותר, הוא מומד עליך, אדוני, ישבת פה שבוע, יפה, תפנה את המקום למישהו אחר. אם הוא לא זז, תגרור אותו, תשים מה שאתה רוצה. אלפי קרוונים עלו על הכבישים בשנים האחרונות, אבל המדינה לא מפתחת מקומות מורשים לשהות בהם, והמבחר דל. ענף שהיה יכול להיות תיירותי ופופולרי כמו שהתכוונו אליו ב-2012 נחנק לאט לאט כי אין מי שיסדיר את העניין. המציאות היום בארץ מאוד עגומה. קרוואניסטים שהולכים, למשל, ניקח את אילת לצורך העניין. הם זרוקים שם עם גנרטורים, עם רעש, עם זבל שמתופף. אנחנו חברים בארגון הגג הבינלאומי. אנחנו נסענו ונוסעים עד היום למפגשים בינלאומיים. אנשים מתחננים שם, שהם רוצים לבוא. ים המלח, כל כך הרבה שמעו עליו, רוצים לבוא לארץ עם קרוונים. זה יכול להיות כיף לקחת את המשפחה והבית ולברוח קצת מהלחץ. אבל ארבע שנים אחרי שהמדינה החלה לעודד את תחום הקרוונים, היא מחייבת להסדיר את מה שיזמה. במציאות של היום, כשעוד ועוד רשויות מקשות על המטיילים, עצם הבריחה מהשגרה הופכת לבריחה מהרשויות.